צחי וקסמן, חזאי מטאורטק, שלום צחי. בוקר טוב. צחי, אני אראית לך מה, אשתי שואלת, האם לחזאים יש איזה עניין עם סופי, להרוס לנו את סופי השבוע? כי בשבועיים האחרונים כל פעם אמרתם, יהיה סוף שבוע סוער, ואז בא יום שמש מדהים. אז רק בשביל אשתי. כן, אז רק בשביל אשתך, אנחנו משתדלים לטעות כל פעם שאנחנו חוזים את מזג האוויר, ואני מקווה בשבילה שגם השבת הזאת תהיה שטופת שמש. אוקיי, רגע. אז מה התחזית שלכם, האמיתית? אז ככה, התחזית האמיתית, אנחנו מדברים כך שכבר הלילה יתחיל לרדת גשם באזורים שונים בארץ, כאשר מחר בבוקר כבר צפוי לרדת גשם, אולי אפילו חזק, שילווה בברקים ורעמים, בצפון ובמרכז. מחר בצהריים, אחרי הצהריים, צפויה הפוגה בגשמים, איזושהי אתנחתא קלה, וביום שישי בבוקר המערכת תתגבר מחדש, ואז ירדו גשמים בתפרוסת נרחבת מהצפון ועד לדרום, כאשר קיים חשש גם מהצפות באזורים העירוניים, אזור מישור החוף. עכשיו, לגבי שבת, זה באמת נקודה מעניינת שהעלית אותה, ואנחנו כאן רואים את המודלים היום, ונראה דווקא שבמהלך השבת צפויה הפוגה בגשמים, או אפילו הפסקה בגשמים, בכל אזור, בוא נגיד בצפון, אולי גם במרכז, מדי פעם יכול להיות איזשהו גשם, אבל רוב הזמן בשבת, בצפון ובמרכז, לא ירד כמעט גשם. איפה כן יכול לרדת גשם משמעותי יותר? זה באזור הדרום, מישור החוף הדרומי, הנגב ובערבה. ולא ציינתי זאת גם ביום שישי, אבל כבר ביום שישי צפויים שם אירועי גשם. שזה אומר סכנת שיטפונות. נכון, גם ביום שישי, גם בשבת. זה מנוסה על אצבר, הכל יודעת. אפילו מחר יש איזשהו חשש לשיטפונות, אם כי הוא לא גבוה. הוא יותר גבוה ביום שישי ובשבת. אוקיי, אז עוד פעם, לבטל את כל הטיולים שתכננו לדרום בשבת, וכל העניין הזה, את כל הפיקניקים שתכננתי לעשות. שוקו מנסה לעבוד על אנשים, הוא רק רוצה לנוח בבית, הגשם הזה בא לך טוב, תגיד את האמת. אני עם הילדים, אני מת לטייל, אבל צחי וקסמן לא מרשה. איזה תירוץ, זה כמו תירוץ למורה, אוקיי. אני חושב אבל שבאזור הצפון והמרכז, בהחלט יהיה ניתן לטייל, לשים מטריה בתיק למקרה של גשם קצר, אבל בגדול, בשבת, לא יהיה יום שצריך להסתגר בבית, לפחות לא בצפון ובמרכז. ומתי המערכת הזאת מסתיימת? זאת אומרת, יש עוד סיכוי למהפך בשבוע הבא? אז זהו, ביום ראשון עוד שאריות של גשם קל בבוקר, ומיום שני מסתמנת התבהרות למשך מספר ימים. אנחנו מנסים לעקוב אחר איזושהי אפשרות למערכת נוספת, אבל זה מעבר לטווח התחזית המהימן. אוקיי, צחי וקסמן, הבאת לנו בשורות טובות בסך הכל. אני אוהבת גשם בסוף שבוע. כן. תודה רבה, צחי. תודה לכם.